אוקיי, אז יש שאלות מהפייסבוק, סורי שלא שמתי לב קודם. בסדר, אני חייבת לכם התנצלות, כי יש פה שאלה שהיא כבר די מזמן. אז וואו, מאוד מזמן, סורי. אני הבנתי שכבר הסתדרתם עם זה, אבל זה אני חושבת, יש לזה סרטון, אז שנייה, אני אמצא אותו. יש לכם אותו פה לדעתי. זה השאלה 10 מדף 2, אני חושבת. כן, אוקיי, אז זה, אז אני שמה לכם פה את הלינק בפייסבוק. אז אוקיי. השאלה השנייה, זאת אני לא יודעת אם יש סרטון, אז בואו נפתור אותה שנייה. אני אעתיק אותה. אוקיי, נראה לי שגם עם זה הסתדרתם, אבל בואו בכל זאת, אני כבר אראה את זה. אז יש הייתה שאלה אחרת דומה, זה אני מכפילה את שני אלה, זה x בריבוע מינוס 6x. ואני לוקחת את x מינוס 3 בריבוע, זה x בריבוע מינוס 6x ועוד 9 שווה 400. אני מסמנת את מציבה t במקום שני אלה, t בריבוע, אני לא t בריבוע, t כפול, נעשה קונטרול z, אז t כפול t ועוד 9 שווה 400, t בריבוע ועוד 9t מינוס 400 שווה 0. אני שנייה מחפשת שורשים. אז t יוצא 16 או מינוס 25. עכשיו t היה x בריבוע מינוס 6x. כן, t שווה ל-x בריבוע מינוס 6x. אז בואו נציב x בריבוע מינוס 6x מינוס 16 שווה 0. x בריבוע מינוס 6x ועוד 25 שווה 0, העברתי כבר אגף, ואני אכתוב פה x בריבוע מינוס 6x שווה מינוס 25, ואז העברתי אגפים, ושוב אני מחפשת שורשים, אז x שווה 8 או מינוס 2, ופה זה b בריבוע מינוס 4ac, הוא קטן מ-0, 36 מינוס 100, אז אף x. אז זו התשובה, מינוס 2 או 8, מינוס 2 כפול מינוס 8, זה 2 כפול 8 כפול 5, כפול 25. 2 כפול 8 כפול 25 זה באמת 400, וזה אם אני מציבה 8, זה 2 כפול 8 כפול 25, אם אני מציבה מינוס 2, זה מינוס 2 כפול מינוס 8 כפול 25. בסדר, אז זה הפתרונו, זה התשובה הסופית. בוא נסתכל עכשיו על השאלה שבאמת הייתה רלוונטית לעכשיו. אז אוקיי, זו השאלה. אז שני גופים יוצאים בו זמנית, זה לקראת זה, משני מקומות, אפשר להגדיל, משני מקומות, הגוף הראשון עובר בדקה הראשונה מרחק של 200 מטר, ובכל, יש פה סדרה, אז 200 זה ה-A1, ו-8 זה ה-D, נכון? כי בכל דקה הוא עובר 8 מטרים יותר ממה שהוא עבר בדקה הקודמת, אז בדקה הראשונה הוא עובר 200 מטרים, בדקה השנייה הוא עובר 208 מטרים וכולי, הגוף השני עובר בכל דקה, 236. אוקיי, הגוף השני פשוט בכל דקה עובר 236 מטרים, הוא נוסע כאילו במהירות קבועה. שני הגופים נפגשים במחצית הדרך, מצאו כעבור, אוקיי, מחצית הדרך. כעבור כמה זמן יחלפו, אז זמן זה דקות. דקות זה כאילו, מספר הדקות זה בעצם מספר, זה ה-N, יש פה סדרה חשבונית, נכון? אז הגוף הראשון, הוא נוסע במהירות של סדרה חשבונית, 200 מטרים בדקה הראשונה ו-8 יותר כל דקה שאחריה.
והוא יעשה כך וכך מטרים ב-N דקות. הגוף השני, אוקיי, אז נכתוב את זה. אז כך, הגוף ראשון, A1 היה 200, וה-D היה 8, נכון? ו-N דקות. N מספר הדקות. כי בכל דקה, ו-AN, בוא נגיד את זה, AN זה, מה זה AN בעצם? המרחק שעבר גוף ראשון ב-N הדקות הראשונות. זה AN. אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים? אומרים לנו שהם ייפגשו באמצע, נכון? הם ייפגשו באמצע. אז בשביל שהם ייפגשו באמצע, אם זה נקודת התחלה של הגוף הראשון וזה נקודת התחלה של הגוף השני, בשביל שהם ייפגשו באמצע, צריך שהם יעברו את אותו מרחק. אז הסכום של הסדרה הזאת זה כמה הוא עבר ב-N דקות. אז SN של הסדרה הראשונה זה 2A1 ועוד D כפול N מינוס 1. כל זה כפול N חלקי 2. אז זה 2 כפול 200 ועוד 8 כפול N מינוס 1 כפול N חלקי 2. זה הדרך שהגוף הראשון עשה ב-N דקות. הדרך הזאת צריכה להיות שווה לדרך שהגוף השני עושה ב-N דקות. הגוף השני הוא בכל דקה עושה 236 מטרים, אז ב-N דקות הוא עושה 236 כפול N מטרים, נכון? זה בכל דקה הוא עושה 236, אז ב-5 דקות, 5 כפול 236, N דקות N. הדבר הזה צריך להיות שווה ל-N כפול 236, כי הם נפגשים באמצע. כשזה עשה את SN שלו, זה עשה 236 כפול N. בסדר? אז אנחנו קוראים 400. זאת, אז בואו עכשיו נחשב את זה. בואו נחשב את הנוסחה הזאת. אז ה-2 פה וה-8 מתחלקים ב-2, וגם ה-N יכול להצטמצם. ואנחנו מקבלים 200 ועוד 4N. פחות 4 שווה ל-236N, אבל האם נצטמצם? אז 4N שווה ל-236 ועוד 4 זה 240 פחות 200, אז 40. אז יוצא לי ש-N שווה 10. בסדר? אז זה הפתרון שלי, זו הצעה שלי לפתרון, ואם משהו לא ברור, אז פשוט תעשו סקרינשוט של הסרטון ושימו לי עוד בקשה של מה לא היה ברור. N שווה 10. אבל, ומעבר לזה, תודה על השאלות. אני חושבת שכולם ישמחו לראות את השאלה הזאת.